המכונית שפותחה על ארכיטקטורה חדשה לגמרי, תונה יותר בתפיסת העיצוב שלו לכיוון של הנהג, תוך שימוש בחומרים ובאיכות גבוהה, וגם בטכנולוגיה מהדור החדיש ביותר בכל מה שקשור למערכות הבידור והניווט אשר מתופעלות ממסך המולטימדיה, שהוא עצמו מחובר ללוח השעונים, והם יוצרים יחד יחידת תצוגה ענקית. וקיה החליטו להשיק הפעם גם דגם מיוחד לשוק באירופה, והם השקיעו בתכנון מחדש של תא הנהג שהוא דו-גווני וגם תא נוסעים חדש להשגת מרווח ראש ומרווח רגליים גדולים יותר, וגם הרחבה של תא המטען שכעת לטענתם הוא הגדול ביותר בקטגוריה. בנוסף, המכונית תכיל את מערכות הבטיחות והעזר לנהג בטכנולוגיה הגבוהה ביותר אשר נמצאת ברשות החברה הקוריאנית. בחלק הקדמי תמצאו קונסולה חדשה עם הגה חדש, עיצוב מחדש של פתחי המיזוג ואת ידית ההילוכים. תחליף כאן גלגלת לבחירת מצב הנסיעה בשונה מדגמים אחרים, שם הבחירה נעשית באמצעות לחצנים. העיצוב החיצוני של המכונית עבר מהפכה ויש בו לא מעט מוטיבים שנראה בעתיד גם בקיה EV6 החשמלית המלאה של היצרן הקוריאני. פרט כמובן לחזית של המכונית עם הגריל החדש שנקרא כעת אף הנמר הדיגיטלי וגם פנסי החזית בתאורת לד, אלה מבטאים שינוי גדול מהדגם הקודם. המכונית שתגיע עם המיתוג החדש של החברה מציעה גם חישוקי גלגלים בעיצוב חדש וקווי גוף בולטים יותר אשר מגיעים עד לזנב, שכולל דלת מטען חדשה בפנסים אחוריים רוחביים בתאורת לד עם חתימת אור מעודכנת וגם צביעה של כל המכונית בשני גוונים. המכונית תכיל חידושים שיופיעו בה לראשונה, ואולי הבולט שבהם הוא מערכת e-handling, אשר משפרת את חוויית הנסיעה ומסייעת לשמור על התנהגות הרכב, בין אם בנסיעה שקטה או בנסיעה דינמית, תוך שימוש במתלים ובבולמים המשתנים אלקטרונית, והנסיעה במצבים שונים, שם יהיו מצבי חול, שלג ובוץ, אלה יבוצעו בצורה נעימה יותר. החברה עדיין לא פרסמה נתונים מלאים אודות המפרט והביצועים, אולם לדבריהם, תחת מכסה המנוע של הספורטאז' החדש, נקבל מנועים חדישים ויעילים יותר, עם רמת זיהום נמוכה, תודות לטכנולוגיה חדשה שבה הם יפעלו.